עכשיו לטיסת ישראל לוורנה, בולגריה, שכבר עשתה לה כנפיים. מה, את עושה את תקרא את זה? שמעת? יש לי מהכרטיס טיסה, תקרא את שוקולד. יאללה, תוריד את הצורים שלך מהר. תקרא את שוקולד מהר. לאחר הזרות הדייל קם בעלה של האישה ומאיים לתקוף אותו. אני שם סיין עליך, לאבדנה. לא, יאללה. נוסעים מספרים כי הקבוצה עלתה למה.